עירובין, דף ע"ד, מתחילים בעזרת השם, דף ע"ג עמוד ב', שתי שורות מלמטה, במילים גופה אמר רב. העולם הזה נראה מאוד נוצץ. יש הרבה אנשים שאת כל הכוח שלהם, את כל הזמן שלהם, הם מבזבזים על העולם הזה, שוכחים שמחכה להם חיי נצח בעולם הבא. באחת הדרשות שדרש רבה של העיר פראג, הגאון הצדיק רבי יחזקאל לנדו, זכר צדיק לברכה, וזה מובא בספר דרושי הצלח על ראש השנה, דרוש כ"ח. הוא נותן שתי עצות זהב, איך אפשר גם בעולם הזה לא לאבד את הכיוון, לא לשכוח, להשקיע את עיקר הזמן לחיי נצח בעולם הבא. העולם הזה, הגמרא אומרת מסכת מנחות, נרמז באות ה', יש לו שלוש מחיצות, ולמטה הוא פתוח. אומר, אלה שמבזבזים את זמנם בעולם הזה, העולם הזה זה הרי מרומז באות ה', הם הרי מאבדים את עולמם, הם כביכול נופלים דרך הפתח שלמטה. מה העצה שהאדם יוכל להחזיק את עצמו ולהישאר ולא לאבד את עולמו? אומר האות ה', זה כמו מבוי. מבוי יש לו הרי שלוש מחיצות, במחיצות האלה פתוחים חצרות, שפתוחים בהן בתים. איך מתקנים את המבוי? אז כאן אנחנו רואים את דברי רב שאומר, אין המבוי ניתר בלחי וקורה. זאת אומרת, איך יהיה מותר בשבת לטלטל בתוך המבוי? הרי החכמים תיקנו שעל אף שבמבוי יש שלוש מחיצות, ואז זה נחשב מהתורה רשות היחיד, זה ייחשב כרשות הרבים, ויהיה אסור לטלטל שם יותר מ-400, מכיוון שזה מקום שהרבה אנשים עוברים ושבים שם, זה נראה כמו רשות הרבים. לכן, כדי שאנשים לא יטעו גם לטלטל ברשות הרבים, תקנו חכמים שיהיה אסור לטלטל במבוי, עד שיתקנו אותו בלחי או בקורה. או שיעמידו לחי, כ... כזה מין קנה זקוף, באחד מהצדדים של הפתח של המבוי, או קורה מלמעלה. אומר ה... רבי יחזקאל לנדו, דרושי הצלח. העולם הזה הוא גם כן כמו מבוי. איך יהיה אפשר לשמור? איך אדם יכול להישמר כדי לא להיטרד מן העולם? יש שתי עצות, כמו שאמרנו. העצה הראשונה, לחי. לחי זה גימטריה מ"ח, 48, ל"ד זה גימטריה 30, ח', 8, י' עוד 10, בסך הכל 48, והתנא אומר, בסוף פרקי אבות בפרק השישי, ב-48 קניינים התורה נקנית, זה מרמז על התורה, על קניין התורה, זה עצה אחת, שאדם דבוק בתורה, הוא זוכר איפה באמת צריך להשקיע, להשקיע בחיי נצח. הדבר השני זה קורה, קורה זה גימטריה, כן, ק זה 100, ו זה 6, ר זה 200, ה זה עוד 5, סך הכל 311. העולם הזה ועוד 310 עולמות, כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עתיד לתת לכל צדיק וצדיק שי עולמות, 310 עולמות, ביחד עם העולם הזה אצל 311. אומר, כשאדם זוכר שבעולם הבא יש פי יותר מ-300 מהעולם הזה, 310 עולמות בעולם הבא מול עולם אחד בעולם הזה, אז בוודאי שהוא יזכור להשקיע בעולם הנצח, שזה מרמז הקורה שהיא גימטריה ש"י. כמניין שי עולמות ביחד עם העולם הזה. כשאנחנו נהיה דבוקים בתורה ונזכור תמיד, יהיה מול עינינו העולם הבא, אז נזכה שהמבוי שבו אנו נמצאים, שזה העולם הזה, שהוא גם כן כמו אות ה' שיש בה שלוש מחיצות, אנחנו לא נצא ממנו, לא ניטרד מן העולם ונזכה לעולם הזה, וגם בעזרת השם נזכה ונחיה ונראה, ונראה שתבוא הברכה לחיי העולם הבא, לשני ימות המשיח. בכל אופן אומר רב, בשביל שהמקום יהיה לו הגדרה של מבוי, הרי מה זה מבוי? זה לא חצר. אם זה היה חצר, השלוש מחיצות האלה, אז היה אסור לטלטל שם גם אם אתה תשים לחי או קורה, עד שיהיה לך שם פס ברוחב ארבעה טפחים בכניסה אל החצר, או שתי פסים משהו בשני הצדדים של, של הצד הפרוץ, הצד הדופן הרביעית שחסרה באותו חצר. אבל כאן, מכיוון שזה מבוי, אז יש... הקלה שחכמים הקלו על המבוי, שהוא ניתר אפילו על ידי לחי אחד בכניסה למבוי, אפילו בשיעור כלשהו, הוא לא צריך להיות ארבעה טפחים, או על ידי קורה מלמעלה. זה מספיק. בשביל שהמבוי הזה יהיה לא ייחשב חצר, אלא ייחשב מבוי, צריך שיהיה בו שני תנאים. תנאי ראשון, עד שיהיו בתים פתוחים לתוכו. ותנאי שני, חצרות פתוחים לתוכו. במילים אחרות, צריך שבמבוי הזה יהיה לפחות שתי חצרות פתוחים למבוי, שבכל חצר יהיו שני בתים. זה דעתו של רב. שמואל מקל יותר, שמואל אמר, המבוי ניתר בלחי וקורה אפילו אם פתוחים לו רק בית אחד, בלי חצר, שפתוחה, הבית פתוח ישר למבוי, אין לבית הזה חצר. וכן חצר אחת, שכמובן פתוח אליה בית. חצר עם בית ובית. זאת אומרת, אתה נכנס למבוי... יש לך מצד אחד פתוח בית ישיר יש... למבוי, מצד שני יש לך חצר שבתוך החצר יש בית, וזה מספיק בשביל המבוי שיהיה ניתר בלחי ובקורה. רבי יוחנן אמר, יותר מקל, מבוי ניתר בלחי ובקורה אפילו אם פתוחים לו חורבה וחצר עם בית. זאת אומרת, הוא גם כן הולך עם אותו כיוון של שמואל, שצריך שיהיה בית וחצר. ולפי שמואל, בצד השני צריך שיהיה גם בית בלי חצר. לפי דעתו, לא צריך אפילו בית. גם אם יש רק חורבה שפתוחה למבוי, כבר המבוי הזה ניתר על ידי לחי או קורה. אמר לי אל רב יוסף, אם אין חורבה, במקום חורבה יש שביל של קרמים פתח של קרם אין שם גג. אז שואל אבי רב יוסף, אמר רבי יוחנן שמבוי ניתר בלחי בקורה כשיש בצד אחד... חצר שפתוח שם בית, ומצד שני יש שביל של כרמים שפתוח למבוי? אמר לי, לא אמר רבי, רבי יוחנן, אלא בחורבה. אבל בשביל של כרמים לא. למה בחורבה כן? משום דחזי לדירה, היא ראויה קצת לדירה. יש מבארים שמכיוון שיש תקרה מלמעלה. אבל שביל של כרמים, דלא חזי לדירה בכלל, לא, על זה אפילו רבי יוחנן מודה. שאם מצד אחד פתוח בית וחצר, אבל מצד שני אין בית וחצר, אפילו שיש שם שביל של כרמים, אין למבוי הזה שם של מבוי כדי שיהיה ניתר בלחי או בקורה. אמר אבונה, ברחיננה, ועזדה רב הונא ברכיננה ואזדא רבי יוחנן לטעמי. רבי יוחנן שמתיר לטלטל מחצר למבוי, אפילו שמצד שני במבוי פתוח רק לחורבה, ואין שם עוד חצר, אין שם עוד בית, הוא הולך בשיטתו למקום אחר. במקום אחר. מה המקום אחר? דתנן, הלכה מאוד מעניינת. רבי שמעון אומר, הרי אנחנו יודעים שמהתורה כל מקום מוקף מחיצות מוגדר כרשות היחיד ומטלטל בו בלי הגבלה. אם המחיצות הן כמובן עד גובה עשרה תפרים. לפחות גובה עשרה תפרים. עכשיו, חכמים באו ותיקנו תקנות כדי שאנשים לא יבואו לחילולי שבת גמורים. תקנו שיש מקומות שלמרות שהם מוקפים מחיצות ומוגדרים כרשות היחיד, יהיה אסור לטלטל שם, אלא אם כן יתקנו שם תיקון מסוים. אם זה גג, שאם יש גג שמעל בית אחד, יהיה אסור לעבור לגג מעל בית אחר. למה? כי גג אחד הוא שייך לבן אדם אחד, והגג השני שייך לבן אדם אחר. אלא אם כן הם ערבו ביניהם למטה, זה כבר שונה. אבל בכל אופן, גג, יש לו הגדרה של רשות היחיד, אבל חכמים... הגבילו אותו הגבלות מסוימות של טלטול. וכן, כרפף, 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 לא משנה הניקוד. זה מקום שהוא מוקף מחיצות, שהוא אמור להיות רשות היחיד, רק אם הוא גדול יותר משטח של 5,000 אמות מרובעות, שזה יותר מבית צעתיים, תקנו חכמים שיהיה אסור לטלטל שם יותר מ-400. זה גם כן רשות היחיד שחכמים הגבילו אותו עם הגבלות מסוימות. וכן חצר. שהיא גם כן אמורה להיות רשות היחיד, כי היא מוקפת מחיצות, אבל מכיוון שגרים בחצר כמה שכנים, אז חכמים הגבילו את הטלטול בחצר, שיסול לטלטל מהבית אל החצר, ומהחצר לבית, כלים של הבית, אסור לטלטל מהבית לחצר, ואסור לטלטל מהחצר את הכלים לבית. אלא אם כן, עשו עירובי חצרות. אז אם כן, שלושת הרשויות היחיד שהזכרנו, אם דיברנו על גגות, אחד גגות, ואחד כרפיפות, ואחד חצרות, שברגע שהם שייכים לכמה אנשים, חכמים הגבילו את הטלטול בהם, אבל מכיוון שיש להם מחנה משותף אחד, שהם רשות היחיד, רק חכמים הגבילו בהם את הטלטול. אז לכן הם נחשבים רשות אחת הן לכלים ששבתו לתוכם. כלים שהיו מונחים בכניסת השבת בגג, מותר לטלטל אותם לכרפף ולחצר. היה מונח בכרפף הכלי, מותר לטלטל אותו לגג ולחצר. היה מונח בחצר, מותר לטלטל אותו לגג או לכרפף. אפילו בלי ערוף. אבל לעומת זאת, לטלטל את זה לתוך הבית, את הכלי הזה יהיה אסור. כלי ששבת בחצר, אז הוא לא יכול לטלטל אותו לתוך הבית אם לא עשו בחצר בין הבתים עירובי חצרות, כדי שכל השכנים יחשבו כמו רשות אחת. וכן, כלי שיש לך בתוך הבית, אתה לא יכול לטלטל אותו לחצר אם לא עשו עירובי חצרות. ושלא שיתפו את כל בני החצר, שכל השכנים שם יחשבו כמו רשות אחת. למה? כי הבית נחשב רשות של אדם אחד, והחצר היא משותפת לכמה שכנים. אז חכמים תיקנו, מכיוון שזה נראה כמו רשות הרבים, ככה רש"י מבאר במסכת שבת, זה נראה החצר כמו רשות הרבים, לכן חכמים תיקנו שיהיה אסור לטלטל, אלא אם כן הפכו את כל החצר להיות רשות אחת. אז אם כן, החצר, שלושת הסוגי רשויות האלה, שהם בעף, בפועל רשות היחיד, רק הגבילו אותם חכמים בהגבלות מסוימות, יש ביניהם מחנה משותף לפי דעתו של רבי שמעון, שמותר לטלטל כלים ששבתו בתוכם בכניסת השבת, נאמר ששבתו בגג, מותר לטלטל אותם לכרפף או לחצר, אבל לא לתוך הבית. אבל, ולא לכלים ששבתו בתוך הבית. כלים שבכניסת השבת היו בתוך הבית, אסור לטלטל אותם בלי עירוב לגג או לכרפף או לחצר. ואמר רב, הלכה כרבי שמעון, שמותר לטלטל כלי ששבת בחצר אחד, הוא לא היה בתוך הבית הכלי הזה בכניסת שבת, לא היה בחצר. מותר לתת אותה לחצר הסמוכה, למרות שלא יערבו שתי החצרות יחד. ככה אומר רב. אבל בתנאי, והוא שלא ערבו. מה זאת אומרת שלא ערבו? שלא ערבו, אז יש בזה שתי משמעויות. קודם כל יכול להיות משמעות שלא ערבו שתי החצרות יחד. כי הרי יש אפשרות, יש שתי חצרות סמוכות וביניהן פתח. אז יש להם אפשרות הרי לעשות עירובי חצרות משותף לשתי החצרות שהם יחשבו כמו רשות אחת. לא זה מדובר כאן. כאן אנחנו מדברים שלא יערבו כל חצר בפני עצמה. יש כאן שתי חצרות שכנות, אז אם בוא נאמר עשו עירוב בני חצר אחת כל השכנים שם ובני החצר השכנה, השכנה כל השכנים שם, אז אני אומר שיהיה אסור לטלטל כלי מחצ... מחצר אחת לחצר אחרת. מתי מותר לטלטל כלים מחצר אחת לחצר אחרת? כששתי החצרות לא ערבו ביניהם, ואז אסור לטלטל בכל חצר מהבית אל החצר ומהחצר לבית. אז הכלים שנמצאים בחצר מותר לטלטל אותם מחצר אחת לחצר אחרת. מה ההבדל? למה אם ערבו בני החצר הזאת בנפרד ובני החצר הזאת בנפרד, אז יהיה אסור לטלטל כלים אפילו ששבתו בחצר בכניסת השבת מחצר אחת לחצר אחרת אפילו לא לפי דעתו של רבי שמעון. ההסבר הוא, אבל אם ערבו אסור למה גזרינן דילמה, אתי לאפוקי מנה דבתים לחצר חוששים שמא בן אדם יבוא להוציא מכיוון שהוא הרי ערב עירובי חצרות בחצר אחת אז מותר לו להוציא כלים מהבית אל החצר כי הרי היה עירוב בחצר הזאת אולי את אותם כלים שהוא יוציא מהבית אל החצר הוא יבוא ויוציא לחצר השנייה וזה הרי אסור, כי הרי לא ערבו שתי החצרות יחד. אז כל זמן שלא ערבו כל בני החצר שבחצר הזאת, אז הרי הם לא יוכלו להוציא מהבית אל החצר. אז אין חשש שיטלטלו כלי שהיה בבית, בכניסת השבת, לחצר השנייה. כי הרי אסור להוציא את הכלי מהבית אל החצר הראשונה אפילו. אבל ברגע שערבו בני חצר אחת בנפרד ובני ובנ... החצר השנייה בנפרד, אז אם כן אפשר הרי להוציא כלים מהבית אל החצר, אז אולי הוא יבוא להוציא את זה גם לחצר השנייה, שעם החצר השנייה הרי לא ערבו שתי החצרות יחד, לכ זה דעתו של רב, ושמואל אמר, מותר לטלטל מחצר לחצר את הכלים ששבתו בכניסת השבת, הם היו בחצר, לא בבית, הם היו בחצר, מותר לטלטל עליהם מהחצר השנייה, בין ערבו ובין שלא ערבו, זאת אומרת, גם אם כן ערבו, גם אם כל חצר ערבה עם הבתים שערבו בנפרד, כל חצר, ויכולים להוציא מהבית אל החצר כלים שהיו בתוך הבית, ואת זה הרי בוודאי אסור. כלי שהיה בתוך הבית שהוציאו אותו לחצר, ודאי אסור להוציא אותו לחצר השנייה, כי הרי לא אירבו שתי החצרות יחד. בכל זאת, כלי שהיה בחצר בכניסת השבת, מותר להוציא אותו לחצר השנייה, ולא חוששים שמא הבן אדם יבוא להוציא כלי שבכניסת שבת היה בבית, והוציאו אותו בשבת עצמה אל החצר, לא חוששים שיבוא להוציא אותו לחצר השנייה. וכן אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי שמעון בין אירבו ובין לא ערבו, וזו הנקודה שמפה אנחנו רואים שרבי יוחנן הולך לטעמו שהוא מתיר לטלטל מחצר למבוי, מחצר למבוי, שהמבוי הזה מה יש בו? רק את החצר והבית מצד אחד ואת החורבה פתוחה אליו מצד שני. אומר רבי יוחנן אני מתיר לטלטל מהחצר למבוי ואני לא חושש שיבואו לטלטל מהחצר למבוי ומהמבוי לחורבה, שזה ודאי אסור, כמו שמיד נראה. אני לא חושש לזה, כמו שאני לא חושש שבן אדם, אם הוא יירב בחצר הזאת, הוא יבוא לטלטל כלי, אם אני אתיר לו לטלטל כלי מהחצר לחצר אחרת, כלי ששבת בחצר לחצר אחרת, הוא יבוא לטלטל גם כלי שהיה בבית שהוציאו אותו לחצר, אני לא חושב שהוא יבוא להוציא את זה לחצר אחרת. זה מה שאומרת הגמרא. עלמא לא גזרינן דיל מעטי לאפוקי מנידי בתים לחצר, רואים שלא גוזרים ולא חוששים שאם תתיר לבן אדם לעשות את מה שמותר, דהיינו לטלטל כלי שבכניסת שבת היה בחצר, אני אתור לו לטלטל את זה לחצר אחרת אפילו אם לא יערבו ביניהם, אני לא חושב שהוא יבוא לטלטל גם כלי שהיה בבית והוציאו אותו לחצר, לא חוששים שיבוא להוציא את זה לחצר השנייה. האחה נעמי, גם לגבי המבוי שעליו אנחנו מדברים, שמצד אחד יש לו חצר שיש בו בית, ומצד שני יש רק חורבה, אני מתיר לטלטל מהחצר אל המבוי, ואני לא חושב שיבואו לטלטל אל החורבה. לא גזרינן דילמא אתי לאפוקי מאנה חצר לא חוששים שמי יבואו לטלטל מהחצר אל המבוי, ואחרי זה במבוי עצמו יבואו לטלטל אל החורבה. שזה אסור, למה אסור לטלטל אל החורבה? כי החורבה היא רשות בפני עצמה, ולא צריך, בעל החורבה לא צריך הרי לעשות שיתופי מבואות יחד עם החצר, כי היא לא נחשבת רשות. של דירה. היא לא ראויה לדירה. אז אם כן, מכיוון שהיא לא משתתפת בשיתופי מבואות, שהיא לא משתתפת יחד, זאת אומרת, לא עושים שיתוף בין החצר עם הבית לבין החורבה, אז אם כן, למה לא עושים? כי החורבה לא ראויה לדירה, אבל מצד שני, בגלל שלא שיתפו אותה, אסור גם לטלטל אליה. ואני לא אומר לבן אדם, תשמע, אני לא נותן לך לטלטל מהחצר למבואי כדי שלא תבוא לטלטל אחרי זה גם לתוך החורבה. לא. מה שמותר מותר, מה שאסור אסור, ולא חוששים שאם נתיר את המותר יבוא גם לאסור את מה שאסור במקרה הזה. יתיב רב ברונה ישב, וכמו שאנחנו התמוגגנו ונהננו מהדברים הנפלאים האלה של שמואל, שגם אם יש לנו חצר, זאת אומרת ככה, יש לנו אה, מבוי שפתוחים אליו. חצר עם בית מצד אחד ומצד שני רק בית, בלי חצר. אומר שמואל זה נחשב מבוי מצוין שניתר בלחי וקורא, אז רב ברונה ישב וכאמר להשמעתה. אמר לרבי אלעזר, ברבי רב, אתה בן תורה, אמר שמואל הכי, שמואל אומר שמבוי מוגדר כמבוי אם יש רק חצר עם בית מצד אחד, ובית בלי חצר מצד שני, זה מספיק בשביל שהמקום יחשב כמבוי? ככה אמר שמואל. אמר לי, אין, אמר לו כן, למה הרב כל כך מתפלא? אמר לי, אז רבי אלעזר אמר לו, למה אני מתפלא? עזוב, אני לא הולך להגיד לך. תראה לי, אני רוצה, ישירות למקור אני רוצה להתווכח איתו. ישירות עם המקור. אחוויליוש פיזי, אתה יודע עכשיו איפה מתאכסן שמואל? תראה לי איפה הוא עכשיו נמצא, אני חייב לדבר עם שמואל בעצמו. בסדר גמור. החבילי, הראה לו, רב ברונה אמר לו, הנה, המקום שמתאכסן בו שמואל נמצא פה, תלך לשם, שם תמצא אותו. הלך, רבי אלעזר הלך אל שמואל, עטה לקמי דה שמואל. והוא שואל אותו, אמר לי, כבוד הרב, אמר מר אחי, וככה כבוד הרב ככה אמר, וככה כבוד הרב אומר שמבוי ניתר בלחי וקורה, על ידי חצר ובית מצד אחד, ובית בלי חצר מצד שני, זה נחשב מבוי? והוא ניתר בלחי וקורה? אמר לי, אם, כן, ככה אמרתי, מודה, מתוודה, למה? יש בזה בעיה? אומר לו רבי אלעזרו, יש בזה בעיה? בעיה גדולה. מה הבעיה? תספר, בוא נשמע. הוא אומר, מה הבעיה? הרב עצמו אמר אימרה, שהיא לכאורה סותרת. ואמר הוא דאמר, כזה דבר. אין לנו בעירובין, אנחנו לא יכולים להקל בהלכות עירובין, אלא כמשמעותה של לשון משנתנו, ש... על המשנה הזאת. איזה משנה? המשנה כותבת ככה, במשנה שלנו, שהמבוי, היחס שלו לחצרות, הוא כמו היחס שיש לחצר לבתים. הרעיון הוא שהרי כמו שאנחנו עושים עירובי חצרות בחצר, לערב את כל הבתים שהם שכנים נפרדים כדי שהבתים יחשבו כמו רשות אחת ואז החצר תחשב שהיא של, רש, של, של רשות אחת וזה מותר לטטל מהבתים לחצר. ככה גם לגבי מבוי שלם שפתוחים אליו חצרות, צריך לעשות שיתופי מבואות. כל החצרות יחד צריכים להשתתף, להיות רשות אחת כדי שיהיה מותר לטטל מה, מהחצרות אל המבוי. זה הפירוש הפשוט של המשנה. אבל כלשון משנתנו, איך כתוב במשנה? המבוי לחצרות. חצרות. אז כמה חצרות יש במבוי? לפחות שניים, מיעוט רבים שניים, זה לשון רבים. זאת אומרת שמבוי, בשביל שהוא יהיה מוגדר כך, כמבוי, צריכים שיהיה בו לפחות שתי חצרות. אז איך אתה אומר שמספיק שבמבוי יש בית עם חצר אחת, וה... והבית השני הוא אפילו בלי חצר וכבר המקום מוגדר כמבוי? השתיק. כשרבי אלעזר הציג את השאלה, את הסתירה הזאת, שמואל שתק. עכשיו, כשגאון וגדול בתורה שותק, יכולים להיות לזה שתי משמעויות. יכול היה להיות לזה משמעות שהוא מודה, שתיקה כהודה, אבל יכולה להיות לזה גם כן משמעות שהוא אפילו לא מייחס חשיבות לשאלה. זה כל כך פשוט שאפילו לא טורח לענות עליה, כי הבן אדם מן הסתם מעצמו יבין, או שהוא ישאל את השאלה למישהו אחר, ומישהו אחר בקלות יענה לו עליה. עכשיו, הגמרא מסתפקת. האם פה זה שהוא שתק זה כי הוא הודה, קיבלה מיני, או שהוא לא תרא תורך להשיב, ולא קיבלה מיני? זאת אומרת, השאלה היא, בעצם, מה כרגע שמואל סובר? אחרי הטענה הכל כך משמעותית שהציג בפניו רבי אלעזר, שהוא בעצמו אומר שצריך שבמבוא יהיה שתי חצרות, האם באמת הוא חזר בו והוא סובר שבשביל שהמבוא יהיה ניתר בלחם וקורה, צריכים שיהיו פתוחים אליו שתי חצרות? או שהוא עדיין נשאר בדעתו שמספיק חצר אחת? מביאה הגמרא ראייה, מנסה להביא ראייה, תשמע, נשמע סיפור, מעשה, ככה שמכניס אותנו לאווירה של אותם הימים. דעהו מבואה, היה איזה מבוי. היה גר שם אחד ואפילו מביאים את השם שלו. אבא דאיר בי, אחד בשם איבות, והשם של אבא שלו איהי, איבות בר איהי. יפה מאוד, מבוי. עכשיו, המבוי הזה היה שם בית וחצר אחת. לא היה שם שתי חצרות. עבד לי לחייה. הוא העמיד לחי בפתח של המבוי. כזה מין קנה מלמטה למעלה בפתח של המבוי, באחד בצד ימין, בצד שמאל של הפתח. או שם, או בצד ימין, או בצד שמאל. ושר אלי שמואל. שמואל התיר לטלטל מהחצר אל המבוי. על ידי לחי. רואים מפה, לכאורה, שלפי דעתו של שמואל, לא צריך שתי חצרות, מספיק חצר אחת. לכאורה נראה מכאן, שהוא לא חזר בו, הוא עדיין סובר שמבוי ניתר בלחי או בקורה, מספיק שיש רק חצר אחת במבוי. סופרת הגמרא, מעניין, אחרי ששמואל נפטר, עטה רב ענן, רב ענן סבר כמו דעתו של רב, הוא גם היה בנו של אחד בשם רב, יכול להיות שבאמת היה בנו של רב עצמו. שסובר שבשביל שמבוי יהיה ניתר בלחי או בקורה צריך שיש שתי חצרות פתוחים למבוי. אז שדיה, הפיל את הלחי. למה? כי הוא סובר כמו רב. שבשביל שמבוי יהיה ניתר בלחי, לא מספיק שיש חצר ובית כמו פה, אלא צריך שיהיה שתי חצרות ושתי בתים. אז עיוות בריא היא מאוד התפלא. מה אתה מפיל את הלחי? אמר, מבוא ד דייר נביה ועתינה. מבוי שאני גר פה כבר למשך תקופה ארוכה. משמי דמר שמואל, ובשמו של שמואל התירו לי לטלטל פה מהחצר למבוי. נייתי רב ענן ברב ניש אמין? יבוא רב ענן ברב ויפיל לי את הלחי ויגיד שאסור לטלטל מהחצר למבוי רק על ידי לחי? בכל אופן, מהמעשה הזה, מה אנחנו רואים? מה דעתו של שמואל שכן התיר בלחי מבוי שפתוחה אליו רק חצר אחת? שמע, מינה לא קיבלה מיני? רואים מפה שהוא לא קיבל את דבריו של רבי אלעזר, אלא שמואל עדיין סובר שכן מספיק חצר אחת שפתוחה למבוי כדי שיהיה ניתר בלחי או בקורה? נוחה הגמרא לא, זה לא ראיה, ייתכן שהוא כן קיבל את זה. לעולם המהלך מי קיבלה מיני? והוא מסכים שבשביל שהמבוי יהיה ניתר על ידי לחי או על ידי קורה, צריך שיהיה שתי חצרות פתוחים למבוי, ופה באמת היו שתי חצרות. רק אם כן, מה הוויכוח ב... למה לפי רב זה, נחשב, זה לא נחשב מבוי שניתר בלחי וקורה, ולפי שמואל כן, בגלל ויכוח אחר. אהכה, הח... הסיבה ששמואל התיר את המבוי על ידי לחי, חזנה נא הוא אכיל נהמה בביתי, היה בית כנסת. זאת אומרת ככה. היה את המבוי, מצד אחד היה את החצר והבית של אותו, איך קראנו לו? אה... אבות בר איהי, היה את החצר שלו והבית שלו, מצד שני היה חצר ובית? מה זה בית? בית השם, בית הכנסת! בבית הכנסת צריכים אחד שתחזק את המקום, היה את השמש של בית הכנסת. ואותו שמש של בית הכנסת, איפה היה אוכל? בבית, בבית שלו, לא, לא בחדר שהוא קיבל בבית הכנסת. אבל לישון עטה בית בבית נישתה, היה בא לישון באיזשהו חדר שהקצו לו בבניין של בית הכנסת. עכשיו, כל זמן ששמואל היה חי, אז אותו שמש היה, לנ, היה יושן באמת בחדר שהקצו לו בבית הכנסת. ואם כן, יוצא שהבית הזה, בית הכנסת, הוא נחשב גם בית עם חצר. ויש כאן את ביתו של איבוד בר איהי, שהוא גם כן יש לו בית עם חצר, לכן, התיר, אפילו ששמואל, נאמר, חזר בו וסבר שצריך שיש שתי חצרות פתוחות למבוי, הנה, יש פה שתי חצרות שפתוחות למבוי, לכן הוא התיר. אבל, מה קרה אחרי ששמואל יפטר? גם אותו שמש בית הכנסת הפסיק לישון שם. ולכן מכאן ולהבא, בית הכנסת הזה אין לו שם של דירה, כי לא גרים בו, אם לא ישנים כאן זה לא נחשב מגורים, אז לכן... אם עכשיו אפשר שיש פה רק חצר אחת, בשביל זה בא רב ענן והפיל את הלחי. עכשיו, למה עיוות בריאי הקים פה קול צעקה? מה, נו, בסדר, השתנה פה המציאות. כששמואל היה חי, המציאות הייתה אחת, עכשיו שמואל נפטר, המציאות השתנתה. פטרתי משמע, גם השתנתה כי שמואל לא חי, וגם המציאות שההוא הפסיק לישון בבית הכנסת, אז אין פה כבר יותר אה, שתי חצרות במבוי, לכן לא ננטר בלחי. אמרת הגמר, ועיוות ואיב... בריאי לא סתם זכה שהשם שלו מוזכר כאן בגמרא, הייתה לו דעה, ש... דעה מאוד מאוד חשובה. הוא סבר שאפילו שהבן אדם הפסיק לישון כמה בית הכנסת, המציאות לא השתנתה. למה? כי לפי דעתו, הוא סבר מקום פיתה גרים. המקום של הפת, דיינו, המקום שבן אדם אוכל את הסעודה, זה מה שקובע איפה הוא דר. עכשיו, השמש מעולם לא היה אוכל כאן בבית כנסת. אז אם כן, גם זה שהוא עכשיו ישן או לא ישן, זה לא מעניין. לפי דעתו של עיבות בריאי. כי אותו עניין דבר אחד. אני גר פה במבוי, שרק אני גר בה. רק החצר שלי פתוחה למבוי הזאת. זה שיש כאן עוד חצר של בית הכנסת שהיה ישן כאן עד היום, שמש בית הכנסת, זה לא נקרא בכלל שהוא היה גר כאן. כי הוא רק היה ישן, הוא לא היה אוכל. איך שמואל בכל זאת התיר את המבוי על ידי לחי? סימן שאפילו שהיה פתוח רק חצר אחת של מגורים, שזאת החצר שלי, זה לבד הספיק כדי שזה יחשב מבוי שיהיה ניתר בלחי. אז אם ככה לא ישתנה פה שום דבר? אבל זה טעות. כי הסיבה ששמואל התיר את המבוי זה בגלל שהוא הסתמך גם על החצר השנייה. ואם כן, שתי חצרות פתוחים כאן. והוא כן מתייחס למקום השינה כמגורים. אז לכן כל מיני ששמע שהיה גר כאן זה היה נחשב שהוא גר, וזה שיש כאן עוד חצר של בית הכנסת זה נחשב עוד חצר של מגורים, וזה שיש כאן שתי חצרות פתוחים למבוי הופך את זה שזה ניתר בלחי. ושמואל לטעמי דאמר מקום לנגרים. הרי שמואל סובר, הוא הולך לשיטתו שסובר שהמקום הקובע אם האדם גר או לא גר זה איפה הוא ישן. מכיוון שהיה ישן כאן שמש בית הכנסת זה היה נחשב חצר נוספת, אז היה כאן שתי חצרות לכן הוא התיר את המבוי על ידי לחי. אמר, הביהודה, אמר בשם רב יהודה א� מבוי מעניין, שצידו אחד גר עובד כוכבים, וצידו האחר של המבוי גר ישראל. ויש את המבוי, שמצד אחד יש את המגורים של העובד כוכבים, שלכאורה אין שמה דירה במקום עובד כוכבים, לעניין עירובין, הוא לא קשור לענייני עירובין, ומצד שני יש כאן את הישראל שהמגורים שלו כן נחשבים דירה. עכשיו, יש פה תוספת. בצד של הישראל, בסמיכות אליו, זאת אומרת, הקיר הפנימי של הבית שלו היה קיר משותף לו לא, ולשכן נוסף, שלא, שאין לו אה, דלת שפתוחה למבוי הזה שעליו אנחנו מדברים, אלא יש לו קיר, בינו משותף בין, בין ישראל הזה לבין ישראל אחר. וכן יש עוד בית שפתוח, שגם כן, יש קיר משותף בין, בוא נגיד, יש ישראל א', שהוא הפתח שלו פתוח למבוי. עכשיו יש ישראל ב', שיש לו קיר משותף בין ישראל א' וישראל ב'. יש ישראל ג', שגם כן יש לו קיר משותף בין ב' לג'. ככה יש פה בת, שורה של בתים אחד אחרי השני, שהבתים האלה כולם פתוחים לרשות הרבים ישירות, הם לא פתוחים למבוי. חוץ מהבית... שהכי סמוך למבוי, יש רק בית אחד של ישראל שפתוח למבוי. זאת אומרת, למבוי הזה בעצם פתוח רק עובד כוכבים מצד אחד וישראל מצד שני, והישראל הזה יש לו שורה של שכנים, שיש להם שהם שכנים אחד עד השני על ידי קיר שמשותף בין א' לב', בין ב' לג' וכן הלאה. מעניין שיש חלון, <laughs> משהו שלא מצוי בזמננו, אולי טוב שכך, שיש חלון פתוח בין ישראל א' לישראל ב', בין ישראל ב' לישראל ג', ככה יכולים יום אחד, רוצים לדבר ביניהם, אין לא להם בזמנם טלפונים, דופקים על החלון, ההוא מגיע, מדברים דרך החלון. וככה היו פתוחים חלונות של ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, בין בית לבית. עכשיו, הדין של רב, אומר, אין מערבין אותו דרך חלונות. אתה לא יכול לעשות עירוב של כל הבתים, שורת הבתים, שרק בית אחד פתוח למבוי, ושאר הבתים פתוחים ישירות לרשות הרבים, אתה לא יכול לערב אותם דרך החלון. לעתירו דרך פתחים למבוי. בשביל מה אתה מערב דרך החלונות? מה התועלת? הם רוצים שתהיה אפשרות להוציא כלים מהבתים הפנימיים, שלא פתוחים לרשות, למבוי. רוצים להוציא, להעביר דרך החלון אחד, מבית לבית, מבית לבית. כדי שזה שכן גר במבוי יוכל לקחת את הכלי הזה ולהוציא אותו למבוי ומהמבוי לרשות הרבים. לא, רשות הרבים ודאי יעשו, להוציא אותו למבוי. אז הדרך שיהיה מותר לעשות את זה זה על ידי עירוב. אומר רב, אי אפשר לעשות את העירוב הזה. אין מערבים אותו דרך חלונות. אמר לי אביי לרב יוסף, אתה מדבר לגבי אה, מבוי שמצד אחד פתוח עובד כוכבים, מצד שני פתוח ישראל שפתוחים אליו שורה של... שכנים. השאלה היא, האם אתה מדבר גם כן, כשזה לא מבוי, אלא כשיש פה חצר, שיש כאן בית של עובד כוכבים, ועוד בית של ישראל, שרק הבית של הישראל א' פתוח לחצר, אבל אלא ישראל א' פתוח חלון בינו לבין ישראל ב', ובין ישראל ב' לישראל ג' גם כן פתוח חלון, וזה הכל בעצם בחצר אחת. והבתים האחרים, חוץ מישראל א', כל הישראלים האחרים, אין להם פתח שפתוח אל החצר, רק יש להם פתח שפתוח ישר לרשות הרבים. האם גם במקרה כזה אמר רב שאי אפשר לערב את כל הבתים יחד להוציא דרך החלון אל החצר? אמר רב אפילו בחצר? אמר לי, אז רבי יוסף ענה לו, אין, כן, אני שמעתי מרב את ההלכה הזאת גם לעניין מבוי וגם לעניין חצר. כן. אז אה, אה, רבי יוסף שואל את הבא, סתם מעניין. בסדר, אני באמת שמעתי גם על מבוי וגם על חצר, אבל למה אתה חושב ש... שבחצר אמור להיות שונה? דהי לא אמר מאי. אם אולי היה אומר שגם לעניין חצר, אז אה, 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 אי אפשר לעשות עירוב הבתים האלה שסמוכים אחד לשני ופתוחים רק על ידי חלון ביניהם. אם אולי הוא היה אומר שהם לא יכולים לערב יחד, להוציא דרך החצר, למה שתחשוב שהם, שהם כן יכולים? אז עונה לו לא, אביי, הווה אמינא, כי אז הייתי סבור, אם הוא היה מדבר רק על מבוי רב, הייתי סבור שהוא סובר, תמה דרב משום דקסבר, אין מבוי ניתר בלחי וקורה עד שיהיו לפחות שני בתים ושתי חצרות פתוחים לתוכו. אז לכן, במבוי הזה, אם רב היה מדבר רק לעניין מבוי, אני מבין למה הוא סובר שאי אפשר לערב הבתים של הישראלים שפתוחים אחד לשני על ידי חלון, למה הם לא יכולים לערב במבוי? כי פה המבוי הזה אין לו דין של מבוי. כי לא פתוחים אליו שתי חצרות. רק החצר של ישראל מוגדרת כחצר ובית. לעומת זאת, החצר של עובד כוכבים והבית שלו לא מוגדרים לעניין עירובי חצרות או שיתופי מבואות כחצר ובית. למה? כי לעניין עירובי חצרות זה לא נקרא דיורים, הוא לא קשור לענייני עירובי חצרות. ואם כן, לכן, כיוון שזה לא מוגדר כמבואי, אי אפשר לעשות עירוב בצורה כזאת. אבל לעומת זאת חצר, שיש בה גם עובד כוכבים, בית של עובד כוכבים ובית של ישראל שרק הם פתוחים לחצר, אבל החצר הזאת ודאי מוגדרת כחצר. אין פה הגבלה מסוימת שצריך שיהיה פה דווקא שתי בתים שפתוחים לחצר. גם אם בית אחד פתוח לחצר, המקום מוגדר כחצר. לפ... אפילו אם אני לא יחשיב את הבית של העובד כוכבים. אז אם כן, אולי נגיד שכאן כן יאכלו כל היהודים ש... סמוכים אחד עד השני על ידי קיר שיש בו פתח ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, אולי הם כן יוכלו לערב יחד כדי להוציא כלים מהבתים שלהם אל החצר דרך החלון, אולי כאן כן יהיה אפשר. אז אכן שאלתי אותך. עכשיו כשאתה אומר לי שרב אומר גם לעניין חצר שאי אפשר לעשות עירוב כל הבתים האלה יחד, אז אני מבין ש... שהטעם של רב הוא שונה. עכשיו, אם נאמר, רב היה אומר רק לעניין מבוי, שאי אפשר לערב כל הבתים יחד. ואז הייתי אומר שלעניין חצר כן אפשר. איך היה אי אפשר לערב כל הבתים יחד? הרי בחצר שיש בה גם עובד כוכבים, אתה לא יכול לערב עם העובד כוכבים. אז איך תערב רק את היהודים, את הבתים של הישראלים? הרי אתה צריך לערב את כל הבתים שבחצר. התשובה היא שאז היו שוכרים מה... מהעובד כוכבים את הרשות שיש לו בחצר, ואחרי ששוכרים ממנו את הרשות שיש לו בחצר, היו עושים עירוב בין כל הבתים של הישראלים. ובאמת, כמו שאנחנו נראה בהמשך, הטעם של רב, שהוא אוסר בין בחצר ובין במבוי לעשות עירובי חצרות, שיתופי מבואות, במקרה שהישראל גר עם העובד כוכבים, וכדי שישראל פשוט לא יגור עם העובד כוכבים ביחד, כי העובדי כוכבים הם יכולים להסיט את לב הישראל לאמונתם. אבל הגמרא כרגע, בהתחלה, בצד לומר שרב דיבר רק לעניין מבוי ולא לעניין חצר, אז הסברה שלנו למה באמת אי אפשר לעשות את העירוב בצורה כזאת שיש כאן מבוי שפתוח אליו מצד אחד עובד כוכבים מצד שני ישראל, כנראה, מכיוון שהמבוי הזה פתוח אליו רק חצר אחת, רק החצר של ישראל נחשבת חצר, לעומת זאת החצר של העובד כוכבים לא נחשבת חצר, כי הרי אין, לו, אין הדיורים שלו נקראים דיורים לענייני רובי חצרות, כמו שאמרנו, הוא לא, הוא לא שייך לעניינים האלה של רובי חצרות. ואם כן תשאל תרתי, למה לי? אם זה הטעם של רב, שלכן הוא אומר שאי אפשר לערב דווקא כשבמבוי אחד יש עובד כוכבים וישראל, אז למה? כי אם כן המבוי הזה אליו, פתוח אליו רק חצר אחת ובית אחד, וצריך שיהיו פתוחים שתי בתים ושתי חצרות, אז תרתי למה לי. בשביל מה צריכים להגיד גם את הדין שרב אומר מפורש, שאין מבוי ניתר בלחי או בקורה, אלא אם כן פתוחים אליו שתי חצרות, וגם את הדין הזה שאומר שאי אפשר לעשות עירוב כשעובד כוכבי וישראל גרים יחד במבוי אחד. אפשר לבאר שזה לא קושייה, למה? צריכה, דעי מהי, אם היה הרב אומר רק את הדין המפורסם שלו, שאיתו פתחנו את השיעור, שאין המבוי ניתר בלחיו בקורעת, שיהיו שתי חצרות, שבכל חצר שתי בתים פתוחים לתוכו, הייתי סבור להתיר, כשיש כאן מבוי שיש מצד אחד חצר של ישראל, מצד שני חצר של עובד כוכבים, הייתי מתיר כזה מבוי על ידי עירוב. למה? כי יש כאן שתי חצרות. אבא, אמינא דירת עובד כוכבים כן שמע דירה, והחצר שלו נקראת חצר, אז אם כן במבוי הזה פתוחים כן שתי חצרות, כמה משמע לן רב, שאם יש כאן עובד כוכבים גם כן, דירת עובד כוכבים לא שמע דירה, ולכן אי אפשר לעשות עירובי חצרות, שיתופי מבואות בצורה כזאת. ואם כן, אולי מספיק שתגיד רק את ההלכה הזאת, שכשיש מבוי שמצד אחד יש עובד כוכבים מצד שני ישראל, אי אפשר לעשות שיתופי מבואות בכזה מקום, אולי זה מספיק והייתי למד גם שבמ... ש... שדירה טובית כוכבים לא נקראת דירה, לכן יש כאן רק חצר אחת, ובשביל שמבוי יהיה ניתר בלכי או בקורה, צריך שיהיה שתי חצרות. אז מה צריך גם להגיד מפורש שרב סובר שאין המבוי ניתר, אלא אם כן יש לו שתי חצרות, רק אז הוא ניתר בלכי או בקורה. כי אם היה חווה אמינה, הייתי טועה לסבור שאומנם, כששתי חצרות פתוחות למבוי הוא ניתר, אבל לא ידענה בתים כמה, לא הייתי יודע כמה בתים צריכים להיות. אני מבין שצריך שיהיה שתי חצרות, אבל אני לא... וכאן יש רק חצר אחת, כי החצר של עובד כוכבים לא נקראת חצר, אבל מי, מי אומר לי כמה בתים צריכים להיות פתוחים בכל חצר? גם אשמלן רב בזה שהוא אומר שצריכים שיהיה בתים וחצרות פתוחים לתוכו, בתים טריינד, צריך שבכל חצר יהיו שתי בתים, וגם כן שתי חצרות כאלה שפתוחים אל המבוי. טוב, אז ככה אומר אביי, אה, אם לא היית אומר לי מפורש שרב אומר את הדין שאי אפשר לעשות עירוב בין במבוי שפתוחים אליו עובד כוכבים בישראל ובין בחצר שפתוחים אליו עובד כוכבים בישראל, אלא היית אומר לי את זה רק לעניין מבוי, הייתי טועה לומר שהסיבה שרב אוסר לעשות עירוב במבוי זה מכיוון שהחצר של עובד כוכבים לא נקראת חצר. אז אם כן המבוי הזה לא פתוחים אליו שתי חצרות שבכל חצר שני בתים. אבל אומר אביי אשתא דאמר רב אפילו חצר. עכשיו כשאני מבין שרב אומר שגם כשיש פה חצר שגם עובד כוכבים גר כאן וגם ישראל גר כאן, בכל זאת אם הישראל יש לו קיר משותף לעוד ישראל והישראל ההוא יש לו גם כן קיר משותף לעוד ישראל וככה יש שורה של ישראלים שפתוחים לרשות הרבים ויש חלון ביניהם, ופה אומר רב שאי אפשר לעשות עירוב חצרות בין הישראלים האלה. אני מבין שהסיבה היא תמה דרב למה הוא אוסר לעשות עירובי חצרות או שיתופי מבואות בחצר כשישראל גר עם עובד כוכבים? תעמא דרבדקה סבר אסור לעשות יחיד במקום עובד כוכבים. אסור ליחיד לדור עם עובד כוכבים לבד, לא בחצר ולא במבוי. עכשיו, אם אנחנו נתיר לעשות כאן עירובי חצרות או שיתופי מבואות, כל הישראלים יחד, אז הישראל ירגיש שהוא ביחד עם עוד יהודים, ואז הוא יהיה, יוכל לגור יחד עם עובד כוכבים, כי הוא ירגיש שהוא ביחד עם עוד ישראלים, הוא לא ירגיש לבד. אז אמרו באמת חכמים, אסור לך לעשות עירוב חצרות יחד עם כל הישראלים, כדי שהישראל יהיה לבד עם העובד כוכבים, ואז הוא יעזוב את המקום, הוא לא יוצא לגור עם עובד כוכבים, ואז הוא לא ילמד ממעשיו של העובד כוכבים. אמר רב יוסף, יא אחי, עכשיו כשאני מבין... אז לפי לשון אחת ברש"י, את הטעם של דברי רב, לפי לשון אחרת, עכשיו כשאני מבין שרב דיבר גם לעניין חצר, וגם לעניין מבוי, היינו דשמאנה לילה לרבי טבלה, שרבי טבלה אמר את הדין הזה של רב, ואמר עובד כוכבים, עובד כוכבים, הוא אמר את זה פעמיים, תרי זימני, ולא ידענה מה אמר אחי, לא הבנתי למה הוא אומר בשם רב פעמיים שיש דירת עובד כוכבים, דירת עובד כוכבים. עכשיו אני מבין, פעם אחת הוא אמר את הדין, פעם שני הוא אמר את הטעם, או לפי הלשון השנייה, פעם אחת הוא דיבר לעניין שישראל גר עם עובד כוכבים בחצר, ופעם אחת הוא אמר את הדין של רב, כשישראל גר עם עובד כוכבים במבוי, שבכל המקומות האלה אין אפשרות לעשות עירוב בין כל הישראלים שגרים עם הישראל, אלא יהיה אסור באמת לטלטל בצורה כזאת מבית של ישראל לבית של ישראל אחרת דרך חלון, להגיע, לטלטל אל החצר או לטלטל אל המבוי, כמו שביארנו שאתה אמור, כדי שישראל יגור ביחד עם ישראלים כמוהו, ויחד יעבדו את השם. וילמדו אחד מהשני רק איך לעשות את רצונו, ולזכות לך לעולם הבא, ועד כאן, דף ע"ד.